היי, אני יעל קרדרמן מאונליין גורו, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתך על העסק שלך. את אוהבת את העסק שלך? את מרוצה ממנו? בשיחות שלי עם עצמאיות הרבה פעמים עולה, זה לא מה שרציתי, זה לא מה שחלמתי ותכננתי כשפתחתי את העסק. מצאתי שיש לזה בדרך כלל שלוש סיבות עיקריות. סיבה אחת, את לא מרוויחה מספיק. את עובדת קשה ומשקיעה, ובסוף החודש את שואלת את עצמך, האם זה השווה בכלל? הסיבה השנייה היא שאת לא ממש נהנית ממה שאת עושה. העסק דורש ממך לחבוש המון המון כובעים, וחלק מהם את לא כל כך אוהבת. יכול להיות שיש לך לקוחות שמשגעים אותך וגורמים לך להתעסק חצי מהזמן בטלפונים ומיילים וכיבוי שריפות שלהם. הסיבה השלישית היא שאת מרגישה שאת לא מספיק מגשימה את עצמך, שזה לא מספיק, שאת אמורה לעשות משהו יותר גדול, יותר משמעותי. אני יודעת שאני הרגשתי את כל השלושה במשך די הרבה זמן. אני רוצה להציע לך לשאול את עצמך שתי שאלות שקודם כל יעזרו לך להבין מאיפה מגיעות הבעיות בעסק, וגם ייתנו לך רעיונות איך להעלים אותן. השאלה הראשונה היא, מה הם 20% מתוך מה שקורה בעסק שגורמים ל-80% מהתסכול, מחוסר שביעות רצון, מהדאגות? השאלה השנייה היא, מהם 20% מכל מה שקורה בעסק שגורמים ל-80% של רווח, של הנאה וסיפוק? תתייחסי בתשובות שלך ללקוחות, לרווחים, לפעילויות בעסק, לשירותים, כל מה שעולה לך, ואפילו אם זה לא קשור לעסק. ממש תשבי עם עצמך ותנסי להסתכל על העסק שלך כאילו מהצד. אם בהתחלה זה לא ממש ברור החלוקה הזאת של ה-80-20, אני מציע לך להתחיל מפשוט לרשום את הדברים שקודם כל מתסכלים אותך ומעצבנים אותך בעסק, ולראות מאיפה הם נובעים וממה, ואחר כך לרשום את כל הדברים שאת נהנית מהם, שמספקים אותך, שממלאים אותך, ולראות מאיפה הם מגיעים. רוב הסיכויים שתגלי ש-20% מהלקוחות גורמים לרוב השיחות המעצבנות לאיחורים בתשלום, ובדרך כלל הם גם לא מכניסים כל כך הרבה. לעומת זאת, 20% מהלקוחות מביאים את עיקר ההכנסה והסיפוק. אם את רוצה לשמוע עוד על איך ממשיכים מכאן ואיך מיישמים בעסק שלך את המסקנות שכרגע הסקת מהתרגיל, אני מזמינה אותך להגיע לסדנה שלי שנקראת עסק כמו שאת רוצה, שבה אני מלמדת איך לעבוד עם לקוחות שמעריכים אותך וגם משלמים יותר, איך לפנות הרבה יותר זמן וגם להתעסק במה שבאמת מעניין ומרגש אותך, איך להתחיל להשתמש באינטרנט כדי למנף את הזמן שלך ולהגיע להרבה יותר לקוחות נכונים, וכמובן, איך להרוויח יותר כסף מהעסק. חשוב לי להתייחס לכל אחת מהמשתתפות בסדנה אישית, ולכן מספר המקומות מוגבל. אז אני ממליצה להירשם בהקדם ולשריין את מקומך. כל הפרטים על הסדנה בקישור שבתוך הפוסט. אם אהבת את הסרטון, אני מזמינה אותך לעשות לייק ולשתף עם חברות שאולי גם הן לא כל כך מרוצות מהעסק שלהן. אז נתראה בסדנה. ביי!